פרשת השבוע, פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת משפטים שנת תשע"ה. אנחנו נקרא בעזרת השם למפטיר בשבת זו פסוקים מפרשת כי תישא. השבת נקראת גם שבת שקלים. היינו רוצים לעמוד על קטע אחד בפרשה שקשור יותר לסיומה של הפרשה. איפה חומש? לנסות להבין קטע בסיום הפרשה, אבל עד שנגיע אל סיומה של הפרשה, קודם כל נקדים הקדמה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, כותב רש"י, ואלה וב מוסיף על עניין ראשון. חז"ל אומרים, אם כתוב אלה, פסל את הראשונים. אם כתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. אומר רש"י, מה ראשונים מסיני, אף אלו מסיני. ולמה נסמכה פרשת דיינים לפרשת מזבח? לומר לך שתשים סנהדרין אצל מזבח. מלמד אותנו רש"י כאן את הכלל המפורסם, שאם כתוב וב, וב החיבור, זה המשך של הפרשה הקודמת. והשאלה, במה זה מהווה המשך? על פשוטם של דברים, אנחנו ממשיכים את מעמד הר סיני. כמו שהפרשה הקודמת עסקה במעמד הר סיני, בפרשת השבוע אנחנו ממשיכים את אותו מעמד שקראנו בשבת שעברה. באים המפרשים ושואלים שאלה, והשאלה היא מתבקשת. השאלה היא, חז"ל אומרים לנו בפרשת בהר, רש"י מביא את הדברים, שכל המצוות והדקדוקים והפרטים ניתנו לעם ישראל בסיני. כך מביא רש"י בתחילת פרשת בהר. רש"י שואל, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? אומר רש"י, ולא כל המצוות נאמרו כללותיה, פרטותיה ודקדוקיה מסיני. כל המצוות כולם, וכמו שמצוות שמיטה נאמרו כל הכללים והפרטים מהר סיני, אותו דבר כל התורה כולה. אם ככה, מה כאן החידוש שאתה אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, וב מוסיף על עניין ראשון, לומר לך מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. הכל ניתן בהר סיני. אז מה הגדולה שנאמר כאן בפרשת משפטים? רב אליהו מזרחי, הראם, כותב שיש חידוש בפרשת משפטים, מה שאין בכל התורה כולה. והחידוש הוא שפרשת משפטים נאמרה בקולות וברקים, בדיוק כמו מעמד הר סיני. מה שרש"י כותב, שנאמרו הכללים והפרטים הכל מסיני, זה לא ניתן בקולות וברקים. הפרשה הזו, פרשת משפטים, היא המשכה של מעמד הר סיני, וכמו שמעמד הר סיני היה בקולות וברקים במעמד הר סיני, אותו דבר היה גם במהלך פרשת משפטים, מה שלא היה בכל התורה כולה. האור החיים הקדוש אומר שלא מתקבלים דבריו. הוא לא מקבל את זה שפרשת משפטים נאמרה תחת הקולות וברקים שהיה במעמד הר סיני. המעניין הוא שרש"י הקדוש במסכת תענית כותב כדברי רבי אליהו מזרחי. אומר רש"י הקדוש, וגם כל ימות החורף שעסקו במלאכת המשכן שהתה שכינה בהר, ומשם ניתנו כל המצוות בקולי קולות ולפידים כיום קבלת עשרת הדיברות. היה באותו דבר מקולות וברקים במעמד במשך כל הזמן שעם ישראל היה שם, עד למתי שנעלה הענן ועם ישראל זל, היו שם, הייתה השכינה בהר, וניתנה התורה המצוות בקולי קולות ולפידים ביום קבלת עשרת הדיברות עד אחד בניסן שהוקם המשכן ונסע וזז השכינה מן ההר וישבה לה לכפורת. כך כותב רש"י מסכת תענית. יוצא שעל פי דברי רש"י הקדוש זה לא רק פרשת משפטים, כל מה שנאמר במהלך השנה הזאת שעם ישראל שהה למרגלות הר סיני ניתן בקולות וברקים. אנחנו היינו רוצים להתמקד בסיומה של הפרשה, בפרק כ"ד עוסקת התורה בהמשכו של מעמד הר סיני. אף על פי שאנחנו נמצאים כבר בפרשת משפטים, התורה חוזרת לעסוק במעמד הר סיני. ואל משה אמר, עלה אל השם אתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל והשתחוויתם מרחוק. וניגש משה לבדו אל השם, והם לא ייגשו, והעם לא יעלו עמו. ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם.
מה זה את כל דברי השם? אומר רשי, מצוות פרישה והגבלה. משה רבינו יורד לעם ואומר להם לכולם לפרוש מנשותיהם ולהגביל את ההר, לא לעלות יותר להר. זה מצוות פרישה והגבלה. ההמשך, ומביא את כל המשפטים. מה זה כל המשפטים? אומר רשי, זין מצוות שנסתוו בני נוח, שבת, כיבוד אב ואם, פרה אדומה ודינים שניתנו להם במראה. משה רבינו חוזר בחזרה על שבע מצוות בני נוח, וחוזר בחזרה על ארבע מצוות שניתנו להם במראה. ארבעת המצוות האלה בעצם הם המייצגים של כל התרי"ג מצוות. תרי"ג המצוות מחולקים לארבעה סוגים של מצוות. סוג אחד שייך למצוות שנקרא בשם עדויות. המצוות שנקראים עדויות אלה המצוות ששייכות לשבת, לפסח, לסוכה. אנחנו יושבים בסוכה כי הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכות. כי הושיב אותנו בסוכות, כן, זה אנחנו יושבים בסוכה. אנחנו אוכלים פסח מצה, כי במצרים יצאנו, לא הספיק בסקם של אבותינו להחמיץ. אלה מצוות ששייכות לסקטור של עדויות. שבת שייך לסקטור העדויות. יש מצוות ששייכות לאגף ההיגיון של האדם, אגף השכל והמחשבה של האדם, שייתכן שגם אלמלא ניתנה תורה היינו חושבים על זה, כמו לא תרצח, כמו עניין של גזלה, אלה מצוות שכליות. גם מינוי דיינים שייך לאגף המצוות השכליות. כל אחד מבין שצריך למנות דיינים כדי לדון, אז המצוות האלה שייכים לאגף המצוות השכליות. ישנם מצוות נוספות, יש מצווה ששייכת לאגף הרגשיות. המצווה הרגשית היא כיבוד אב. כיבוד אב זו מצווה רגשית. מצווה של שילוח הקד זה מצווה רגשית. מצווה לפרוק מן החמור זה מצווה רגשית. אלה מצוויות ששייכות לאגף הרגש, שאתה צריך לחמול על אנשים אחרים. מצוות כיבוד אב שייכת לאגף המצוות הרגשיות. אדם מבין, אבא שלך גידל אותה, אבא שלך טיפל בך, תדע להחזיר בו בחזרה, זה המצווה הרגשית. ישנו עוד סוג נוסף של מצוות שנקראות בשם חוק, אין לנו הבנה. הסמל למצוות שנקראות חוק זה פרה אדומה. הולך רשי ואומר לנו שבמראה נתן לנו משה רבינו ארבע סוגים של מצוות, שכל אחד מייצג סקטור של מצוות בתרי"ג מצוות. חוקים, פרה אדומה, דינים, למנות דינים, זה מצוות שכליות, יש לנו מצוות רגשיות, זה כיבוד אב ואם, ויש לנו גם עניין של שבת, אלה מצוות ששייכים לאגף העדויות. אז ארבע מצוות שניתנו לנו, ארבעה מצוות האלה הם כנגד ארבעה סקטורים, מה שנקרא בלשון, כשאתה בא אתה נותן דוגמאות מכל התרי"ג מצוות, אז זה הדוגמאות, זה הקדימון שאתה נותן לפני מעמד הר סיני, הנה ארבעת הדוגמאות, וכל התרי"ג מצוות מסתרגים מארבעת המצוות האלה. בזה כשעם ישראל שמע את זה, אמר עם ישראל, שמעו את הדברים, אומרת התורה, ויכתוב משה את כל דברי השם, ויען כל העם, כל אחד, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה. אלה הדברים שנעשה ביום ד' בחודש סיוון, על פי דבריו של רשי הקדוש. ויכתוב משה את כל דברי השם, מבראשית ועד מתן תורה, וישכם בבוקר בחמישה בסיוון, אומר רשי, ואז הוא אומר להם, הולך משה רבינו ועושה מזבח, ושנים עשר מצבה לשנים עשר שבטי ישראל. הולך משה רבינו בונה מזבח, וחוץ מהמזבח שהוא בונה, הוא בונה שנים עשר מצבה. אם זה 12 מצבה לכל שבט, או זה 12 מצבות בכללות, מחלוקת במחילתא. יש כאלה במחילתא אומרים 12 ולא יותר, יש כאלה שאומרים לא, 12 לכל שבט ושבט. 12 לכל שבט ושבט, פירוש הדבר שהיו 144 מצבות. שמו אותם, בכל צד שמו כנגד 12 שבטים, שלושה שבטים בכל צד, אז בכל צד היו 36 מצבות מסביב להר. לשם מה צריך את המצבות האלה, כמה אבנים כולל את כל מצבה, הכל סוגיות במחילתא שרבותינו דנים בזה, מה שכותב החזקוני, ואותו דבר כותב הבכור שור, ה-12 מצבות, אם נאמר שזה מצבה לכל שבט, 12 לכל שבט ושבט, שיש לך 144 מצבות, אלה נעשו כדי להגביל את ההר, לתחום את ההר, להגיד רבותיי, עד כאן מתקרבים. היות ומכל צד אחד, אומר החזקוני, היו שלושה שבטים, וכל צד שלושה שבטים ביחד הקיפו את הר סיני, 12 שבטים, תחמו את ההר באותם מצבות, כך כותב החזקוני, אותו דבר תמצאו גם בחור שור ועוד מפרשים, שאומרים שמטרת המצבות הייתה כדי לתחום את ההר. מיד אחרי שמשה רבינו זורק עליהם את הדם, חצי
שם בהגנות, וחצי זרק על המזבח, וחצי היזה על בני ישראל, כמו שכתוב, אמרו עם ישראל, נעשה ונשמע. עד כאן הדברים שהיו ביום ה' בסיוון, על פי דבריו של רשי הקדוש. הבאנו את כל הדברים האלה רק כדי להעשיר את הידע שלנו, ולהוסיף עוד נדבך אחד. הרמב"ן, הרשב"ם, האבן עזרא והאור החיים אומרים שהפרשה הזאת במקומה נאמרה. זה לא שזה לא במקומה, כמו שרשי כותב, שהפרשה הזאת שייכת לפרשת יתרו, ובעצם אין מוקדם מאוחר בתורה, וצריך לקחת את הפרשה כמו שהיא ולהצמיד אותה לפני מעמד הר סיני. אומר הרמב"ן, אומר הרשב"ם, האבן עזרא והאור החיים הקדוש, כולם הולכים, וייתכן שזה שני דעות במחילתא, אני לא נכנס עכשיו לדעות שישנם בזה, הם אומרים לא, הפרשה הזאת במקומה, ונאמרה לאחר מעמד הר סיני. רבותיי, אם זה נאמר לאחר מעמד הר סיני, צריך להסביר את כל הנושא שרשי מסביר אותו, צריך למצוא לו פשט. אז מה פירוש הדבר? ויבוא משה ויספר לעם את כל דברי השם, מה זה הוסיף על מה שנאמר מעמד הר סיני, מה זה המשפטים, ומה זה ויען כל עם כל אחד, ויוצא שנעשה ונשמע על פי הדברים האלה נאמר כבר לאחר מעמד הר סיני. איזה משמעות יש שנעשה ונשמע אחרי מעמד הר סיני? אלה דברים שאפשר להסביר אותם, צריך להסביר אותם. מי שירצה יעיין כאן ברמב"ן, יעיין באבן עזרא, אור החיים הקדוש ועוד, כולם מסבירים את העניין הזה על פי הדרך הזאת. הבאתי את כל הדברים האלה רק כהקדמה למה שאנחנו רוצים לעסוק היום. אנחנו רוצים לעסוק במילים נעשה ונשמע. אלה המילים שאנחנו רוצים לעסוק בהם, בגלל שחז"ל מגלים לנו שעם ישראל זכה לכל השפע הרוחני בזכות שני המילים האלה, צמד המילים נעשה ונשמע. איפה זה כתוב? במדרש רבה, ויקרא רבה, פרשה חבזיין. אמר רב לוי, כל פעולות טובות ונחמות שהקדוש ברוך הוא עתיד לעשות עם ישראל, אינם אלא בשכר פעייה שפעיתם לפניי בסיני, ואמרתם נעת כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. כל השכר העתידי, כל הטובה העתידית שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לעם ישראל, הכל בגלל מה? בגלל צמד המילים הללו נעשה ונשמע. כולנו יודעים מה שרשי כותב במסכת שבת, דף פייטד, כותב רשי. אומר רשי שכל התואר של עם ישראל בתואר בנים אתם להשם אלוקיכם, התואר הזה של תואר בנים זכינו בעקבות המילים נעשה ונשמע. כותב רשי בגמרא מסכת שבת, דף פייטד, אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו, בניך חטאו. אמר לו יצחק אבינו, בניי חטאו, בניי ולא בניך. בשעה שאמרו לך על הר סיני נעשה ונשמע, אמרת בני בכורי ישראל, עכשיו אתה אומר בניך חטאו. מה זאת אומרת? שואל רשי במקום. המילה הזאת, בני בכורי ישראל, לא נאמרה במעמד הר סיני. אם תפתחו את התורה הקדושה בפרשת שמות, כאשר משה רבינו מגיע לפרעה, אומר לו, כה אמר השם, בני בכורי ישראל, יוצא שהמילה בני בכורי ישראל מתי נאמרה? היא נאמרה כבר בפרשת שמות, עוד שכמשה רבינו מגיע אל פרעה. אז איך אתה אומר לי שכל המילה הזאת של בני בכורי ישראל נאמר אחרי האמירה של נעשה ונשמע? אומר רשי, לפי שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא, שעתידים ישראל אומר נעשה ונשמע, לכן הוא כבר קרא להם רטרואקטיבית בני בכורי ישראל. יוצא שהשם הזה, בני בכורי ישראל, קיבל עם ישראל מתי? הוא קיבל אותו במעמד הר סיני. הזכרנו את הדברים למי שזוכר בפרשת מקץ, כאשר היוונים תרגמו את התורה ובאו לקדוש ברוך הוא ואמרו לקדוש ברוך הוא, בניך אנחנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, לא, אתם לא בניי. אמרו לה, אבל תרגמנו את התורה. אמר להם, מי שמסתורין שלי אצלו הוא נקרא בני. מסתורין הכוונה לתורה שבעל פה. אם אתם יודעים תורה שבעל פה, התורה, אתם נקראים בנים. ולכן הדגש שמופיע בעל הניסים, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך ופינו את היכליך. בניך, כי הוויכוח היה בין יוון לבין ישראל, מי נקרא בשם בנים? דיברנו על זה בהרחבה גדולה בפרשת מקץ. מלבד הגמרא במסכת שבת דפיתת, ומלבד המדרש בויקרא רבה, כולנו יודעים את הגמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא במסכת שבת, שהעולם עמד בהיקון לקראת היום הזה שעם ישראל יגיד נעשה ונשמע. ולכן ביום השישי לבריאה נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי בהא הידיעה. וחז"ל שואלים למה זה נאמר השישי, למה לא כתוב יום שישי כמו יום ראשון, כמו יום אחד ויום שני, למה נאמר יום השישי? אומרים חז"ל, כל העולם עמד אכן לקראת השישי בסיוון, יקבלו את התורה טוב, ואם לא אני מחזיר את העולם
לתוהו ובוהו. יוצא שהאמירה הזאת שנעשה ונשמע, היא קיימה את העולם. העולם נשאר קיים. 2448 שנים עומד העולם ברטט. יישאר קיים או לא יישאר קיים, יחריבו אותו או לא. הכל תלוי בעם ישראל. אמרו נעשה ונשמע, העולם הזה נשאר קיים. אני אביא רק עוד מדרש אחד בסייעתא דשמיא. המדרש מופיע בויקרא רבה, פרשה כ"ג, על הפסוק כשושנה בין החוכים, כן רעייתי בין האמנות. רבי עזריה בשם רבי יהודה ברבי סימון, משל למלך שהיה לו פרדס וירד ונטעו שורה של תאנים, שורה של גפנים, שורה של רימונים, שורה של תפוחים, ומסרו לאריס. מלך נטע שדה, והשדה הזאת נטע בפירות, תפוחים ותפוזים, ונטע בכל הפירות הטובים, ונתן אותה לאריס, אמר לאריס, בבקשה תעבוד בשדה הזה. ואריס הזניח את השדה, והיא העלתה כמשונים, והעלתה קוצים. לאחר כמה זמן הגיע המלך לבקר את השדה שלו. מה הוא רואה? הוא רואה שכל השדה מלאה קוצים מדרדרים. הביא המלך קצצים לקוצצו, הביא המלך קוצצים כדי לקצוץ את השדה. ראה בו שושנה אחת, הוא ראה בתוכו שושנה אחת, הוא ניגש והריח את השושנה, ושבה נפשו אליו, אומר, איזה ריח טוב. חזר לו בחזרה, הריח הזו השיב אותו לנפשו, הוא היה בכזה עוגמת נפש, ממה שנעשה בפרדס שאלה כמשונים וקוצים, הוא ניגש לוורד הזה והריח אותה, איזה ריח טוב יש לוורד. שבה נפשו אליו, אמר המלך, בשביל שושנה הזאת ינצל הפרדס. שווה כל הפרדס הזה קוצים ודרדרים רק כדי להשאיר אותה. דבר ראשון, משמע מכאן, שהמלך לא הייתה לו אפשרות לעקור את הוורד ולהשאיר את הפרדס. הוורד הזה, אם אתה קוצץ אותה, אז לא נשאר כלום. אמר המלך, תשאירו את כל השדה הזה בשביל הוורד הזאת. כך, העולם לא נברא אלא בשביל ישראל, אומר המדרש, שנאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ בשביל ישראל שנקראו ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית. לאחר 26 דורות, הציץ הקדוש ברוך הוא בעולמות לראות מה שנעשה. 26 דורות נאמר כי לעולם חסדו, הקדוש ברוך הוא ניהל את העולם בחסד, הוא הציץ לראות מה קרה כאן. אומר הקדוש ברוך הוא, תראה מה קרה. דור אנוש נמחה מן העולם במים. דור המבול נמחה מן העולם במים. דור הפלגה נמחה מן העולם במים. חידוש של המדרש, אבל יש דעה כזאת במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה למד חט, אומרים חז"ל, רבנן אמרי, רבנן אומרים, שגם בדור הפלגה, שהקדוש ברוך הוא בלבל את לשונם, הציף אותם במים. הפיץ הקדוש ברוך הוא קצצים לקצצו, אומר הקדוש ברוך הוא, בוא אני אקצץ את העולם, שנאמר השם למבול ישר. ראה שושנה אחת של ורד, אלו ישראל, נטלה והריח בה. מתי זה קרה? בשעה שאמרו ישראל, שמעו עשרת הדיברות, ואמרו נעשה ונשמע, שבה רוחו ונפשו עליו. הקדוש ברוך הוא, איזה אמירה שנעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא חזר לו הריח של עם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, בשביל שנה זו ינצל הפרדס, בזכות התורה ולומדיה ינצל העולם. אלה דברי המדרש. הבני יששכר במאמרים שלו על חג השבועות אומר שלכן ראוי לקשט את בית הכנסת בורדים ושושנים בליל חג השבועות, כדי להיזכר באותה אמרה שהקדוש ברוך הוא יריח את אמירת נעשה ונשמע ושב הרוחו אליו. כך כותב הבני יששכר. רבותיי, לאחר הדברים האלה אנחנו בעזרת השם רוצים להתחיל לבאר את עניין מעמד הר סיני עם אמירת נעשה ונשמע. בגמרא במסכת שבת מקדישה הגמרא כמה וכמה דפים לענייני מעמד הר סיני. דפים פי זין, פי חט, פי תת, עוסקת הגמרא במעמד הר סיני. זכור לכולם מה שכבר דיברנו בעבר, את המאמר שאמר רבי צדוק הכהן, ששמע מהאדמור מאיזוויצה, בעלמי השילוח מאיזוויצה, שאמר לו שכאשר אתה רואה עניין במסכת מסוימת, יש קשר בין העניין לבין המסכת. ולכן, אם אתה רואה שכל ענייני קבלת התורה נמצאים במסכת שבת, למה זה נמצא במסכת שבת יותר מאשר פסחים? אחרי פסח מגיע חג השבועות, אז תכניס את זה מסכת פסחים, מה פתאום מסכת שבת? כי הגמרא אומרת לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, והיות ולכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, לכן זה נמצא במסכת שבת. באיזה פרק במסכת שבת? בפרק אמר רבי עקיבא. למה זה נמצא דווקא בפרק אמר רבי עקיבא? כי משה רבינו הוא אבי התורה שבכתב, ורבי עקיבא הוא אבי התורה שבעל פה. וברגע שהתורה מדברת על קבלת התורה, יש גם תורה שבעל פה, וזה רבי עקיבא. אז חיברו אותם במסכת שבת בפרק רבי עקיבא. אומרת הגמרא, דרש רב סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, באו 60 ריבו של מלאכי השרת
לכל אחד ואחד מישראל, וקשרו לו שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. כיוון שחטאו ישראל בעגל, ירדו 120 ריבו מלאכי חבלה ופרקום, שנאמר ויתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב. בשעה שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, ירדו 60 ריבו מלאכים ושמו על עם ישראל שני כתרים, אחד כנגד נעשה ואחד כנגד נשמע. כשעם ישראל חטא בעגל, באו המלאכים, הפעם לא 60 ריבו, 1,200,000 מלאכים, כל אחד הוריד כתר אחד. השאלה הראשונה שאנחנו שואלים את עצמנו, למה כדי לשים כתרים מספיק מלאך אחד ששם שני כתרים, וכדי להסיר אותם צריכים שכל מלאך יסיר אחד? אז התשובה כמובן, אם אתה אומר בפשטות, הרבה יותר קל להוריד כתרים מאשר להחזיר אותם בחזרה. זה ודאי שזה תשובה פשוטה מאוד, אבל יש בזה קצת עומק. כולנו יודעים, אני לא נכנס עכשיו לסוגיה הזאת, יש הרבה דברים שנותנים מהשמיים, הם ניתנים בקלות, אבל להחזיר אותם בחזרה אל השמיים זה הרבה יותר קשה. יש על זה סוגיות בגמרא, יש על זה סוגיות במדרשים, לא ניכנס כרגע. השאלה הראשונה שאנחנו שואלים את עצמנו, מה זה העניין הזה? שלשים את הכתרים, בא מלאך אחד ושם שני כתרים, ואילו בחזור היו צריכים כל מלאך במוריד רק כתר אחד. ממשיכה הגמרא ואומרת, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע, יצא בת קול ואמרה, מי גילה רע זה לבניי, שמלאכי השרת משתמשים בו. דכתיב, ברכו השם מלאכיו גיבורי כוח, עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברישה עושי ובהדר לשמוע. אומר רשי, מוכנים לעשות רצון, לעשות קודם שישמעו, ולא כדרך שער העבדים, ששומעים תחילה את הדבר לידע, אם יכולים לקבל עליהם עם לב. עם ישראל אמר נעשה ונשמע, כמו מלאך. מלאך או מיד אומר נעשה, אני מקבל על עצמי לעשות מה שאתה אומר. תשימו לב למה שכתוב עד כאן, בשני הקטעים שלנו. כתוב כאן בגמרא, בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, ירדו מלאך ושם שני כתרים. בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, הם כמו מלאכי השרת. רבותיי, בואו ננסה לעמוד על המילה הקדימו. שואל הבית הלוי, מה היה קורה אם עם ישראל לא היה אומר נעשה ונשמע, אלא עם ישראל היה אומר נשמע ונעשה, נשמע ונעשה. אנחנו מקבלים על עצמנו את התורה, מה שתגיד לנו אנחנו עושים. לא שאנחנו נשמע ונראה אם אנחנו יכולים לקבל או לא, נשמע ונעשה. האם אז היינו מלאכים? התשובה היא לא, מלאכים לא היינו. למה לא היינו מלאכים? כי מלאך לא אומר נשמע ונעשה, מלאך אומר נעשה ונשמע. אבל מה קורה אם היינו אומרים נשמע ונעשה? היינו מקבלים שני כתרים או לא? היינו מקבלים לפחות כתר אחד או גם זה לא? לא היינו מקבלים בכלל כתרים. מה שכתוב כאן בגמרא, אמר רב סימוי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה לנשמע. פירוש הדבר, ההקדמה היא זאת שנתנה לנו את שני הכתרים. מה היה קורה אם עם ישראל לא היה מקדים? היה אומר נשמע ונעשה, מה שתגיד אנחנו עושים. האם בכל אופן היינו מקבלים שני כתרים? כי מה המשמעות של נעשה ונשמע? נעשה, אומר הזוהר, זה עובדין תווים, אנחנו נקיים את המצוות, ונשמע פירוש הדבר, נלמד תורה. אנחנו נאמר לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, גם נלמד תורה וגם נקיים מצוות. אבל נקדים קודם כל את הנלמד תורה, קודם כל נגיד נשמע, שזה קבלת התורה, לימוד תורה, ואחרי זה נעשה. האם היינו מקבלים אז שני כתרים או שלא? אם אתה לא אומר נעשה ונשמע, אתה לא מקבל כתרים בכלל. מלאך אתה ודאי לא נחשב. אין ספק שמלאך אתה לא נחשב, כי מלאך אומר נעשה ונשמע. אבל בלי מלאך, אם אתה לא מדבר על קטע של מלאך, האם הם מקבלים שני כתרים בגלל האמירה הזאת של נעשה ונשמע? רבותיי, אלה השאלות, אנחנו רוצים להציב עוד כמה שאלות לפני שניגש לביסוס הדברים. ישנה גמרא שם במסכת שבת. הגמרא אומרת שבשעה שרב ישב ועסק בתורה, נמאחו אצבעות ידיו תחת רגליו, וככל הנראה היה שם חפץ חד שפצע את אצבעות ידיו, וזב דם מתחת ידיו, זב טיפות דם, וטפתה שם שלולית של דם. עבר שם הצדוקי אחד, הוא פנה לרב ורבה ואמר לו, אתה שייך לעם הפזיז הזה. איזה עם הפזיז? דקדמיתו פומייכו להודנייכו. אתה שייך לעם הפזיז הזה שהקדמתם את הפה לאוזן ואמרתם נעשה ונשמע. לא כך צריך לומר. הייתם צריכים לומר נשמע ונעשה. אם מציתו קבליתו, ואם לא מציתו לא קבליתו.
אם הייתם שומעים, תשמעו, תגיד, אתה יכול לקבל את המצווה הזאת? אני מקבל. אתה לא יכול לקבל את המצווה, אתה לא מקבל. מה אמרת נעשה ונשמע? אתם ידעתם מה אתם יכולים לקבל על עצמכם? אמר לו רבה, אנחנו הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות, שנאמר תומת ישרים תנחם. ידענו, אומר רשי, שלא יתינענו הקדוש ברוך הוא בדבר שלא נוכל לעמוד בו. בא הספר זאת ליעקב ושואל שאלה עצומה. אומר, אני לא מבין. מה שייך לימוד הגמרא בצורה כזאת, שדם זב לך מהאצבעות לנעשה ונשמע? אם היינו אומרים נשמע ונעשה, לא יכול להיות בן אדם לשבת, ללמוד, ייפצע על ידי מכשיר חד, ויתהיה שם שולית של דם? משמע שרק אמירת נעשה ונשמע היא זאת שגרמה לרב על השבט בצורה הזאת שיצא לו דם והוא לא מרגיש. אם היינו אומרים נשמע ונעשה, לא יכל רב על השבט וללמוד שיצא לו דם מהידיים? למה אותו גוי אומר לך לא? אם לא היית אומר נעשה ונשמע, זה לא היה קורה. זו השאלה ששואל הספר זאת ליעקב. מה? טוב, אם אלה הדברים, רבותיי, נלך לשאלה נוספת. השאלה הנוספת שאנחנו רוצים לנסות לבאר, ישנה גמרא במסכת זבחים, קופתת זין. אומרת הגמרא, בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, מעמד הר סיני, העולם כולו היה בדממה מוחלטת. אומרים חז"ל, ציפור לא צייץ, חמור לא נער, פרה לא געתה, סוס לא צהל, שקט מוחלט היה. ונשמע קולו של הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו. כולם שמעו את הקדוש ברוך אומר, אנוכי השם אלוקיך. מלכי מזרח ומערב מאוד נבהלו. למי הם רצו? אומרת הגמרא, זבחים קופתת זין, רצו לבלעם הרשע. בלעם הרשע, כתוב בחז"ל, הציע לקדוש ברוך הוא שהוא מוכן להיות הסרסור שנותן את התורה לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא דחה אותו, אמר, אתה לא תיתן להם את התורה. רצו לבלעם ושאלו אותו, מה זה? מה זה השקט הזה? שם המבול יש בעולם? אולי הקדוש ברוך הוא מביא מבול? במבול היה שקט. למה היה שקט? כי כל היקום כולו הושמד, לא נשארו לא ציפורים ולא בעלי חיים. היה שקט מוחלט במבול, לא נשמע קול, שום קול של ציוצי ציפורים. ממילא השקט הזה מזכיר את המבול. באו מלכי מזרח ומערב ואמרו לו, ריבונו של עולם, אמרו לבלעם, תגיד, השקט הזה שיש כאן זה מבול? אמר, אל תדאגו, אין מבול. למה אין מבול? שנאמר, השם למבול ישב, הוא כבר הבטיח שהוא לא מביא מבול. אמרו לו, שם המבול של מים אינו מביא, אבל אולי מבול של אש מביא? אמר להם, גם מבול של אש לא מביא. אז מה זה השקט? שאלו מלכי מזרח ומערב. אמרו להם, השקט הזה הוא דבר אחד. השקט, כי הקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן. השם עוז לעמו ייתן, עוז, אומר רש"י הקדוש, עוז אין תורה אלא עוז, התורה נקראת בשם עוז. כששמעו מלכי מזרח ומערב שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל תורה, פתחו כולם ואמרו, מה המילה הבאה שהם אמרו? השם עוז לעמו ייתן, פתחו ואמרו כולם, השם יברך את עמו בשלום. מילא בלעם יודע פסוקים, אני מבין, יודע פסוקים, למה? כי בלעם היה נביא, יודע אולי פסוקים. מאיפה אומות העולם יודעים את המילה הזאת, השם יברך את עמו בשלום? מאיפה זה בא להם הפסוק הזה בכלל? דוד המלך את תהילים עדיין לא כתוב, מאיפה לקחו את הפסוק הזה, השם יברך את עמו בשלום? תגיד, שהשם יברך את עמו. מה פתאום אמרו בשלום? השם, שהשם יברך אותך. ממה הוא יברך אותך? הוא יקבע, אם זה בשלום, בבריאות, בפרנסה, הוא יברך מה יקבע. מה אתם נותנים? לא, הוא יברך אותך בשלום. הם גם ממליצים לקדוש ברוך הוא במה הוא יברך את העם שלו. הוא יודעים בדיוק מה לברך אותו. רבותיי, בוא נלך לעוד שתי גמרות וננסה להבין אותם. אם אנחנו כבר מדברים על שלום, אז בואו נלך לעוד גמרא אחת. ארבע מקומות בשס. ארבע מקומות בשס, וכולם בסיומי מסכתות. אומרת הגמרא את אותו משפט. מה המשפט? תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. אנחנו אומרים את זה כל יום בעין כאלוקינו. איפה זה נמצא? זה נמצא במסכת ברכות. זה נמצא במסכת נזיר. זה נמצא במסכת יבמות, מי שגמר עכשיו יבמות, אז מסכת יבמות, וזה נמצא במסכת קריטות. בארבע גמרות, זה הסיום של השס, זה הסיום של המסכת. מסיים את המסכת, אומרים, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. רבותיי, איזה שלום מדובר? מה זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם? על איזה שלום מדובר? אם אתה מדבר שלום בין אומות, לא ידוע לנו שיש תלמידי חכמים שממונים על מסע ומתן בין ישראל לבין הפלסטינאים. אנחנו לא מכירים תלמידי חכמים שממונים על המסע ומתן הזה.
אני גם לא מכיר אחד, תלמיד חכם אחד, שנוסע לעשות שלום בעולם. אין אף אחד, קוראים לו ג'ון קרי, נוסע לכל מיני מקומות, הוא לא ידעו לי לא כיהודי וגם לא כתלמיד חכם. כל תומאס קרי עליו נמצאת, אין לנו שום דבר עם הנושא הזה של תלמידי חכמים. נו, נשאלת השאלה, אז מה זה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם? שאלה מספר אחת. המשנה במסכת אוקצין, אומרת המשנה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אין לך כלי שמחזיק ברכה אלא השלום. מה זאת אומרת? כלי מחזיק ברכה, כלי שמחזיק ברכה זה שלום. מה בדיוק חז"ל רוצים לומר לנו כאן? רבותיי, אם נחזור על שלושת המקרים, בשעה ששמעו אומות העולם שעם ישראל מקבל תורה, הם פתחו ואמרו, השם יברך את עמו בשלום, תלמידי חכמים מרבים שלום, ואין לך כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אנחנו בעזרת השם רוצים לבהר מה מונח כאן ביסודות האלה, ואם נספיק נעסוק גם כן בעניין הזה, למה בארבעת המסכתות יש לנו את הסיום הזה של השם יברך את השלום, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. עוד שאלה אחת במקבץ הזה, שאלה של הספר אוהל יהושע, של הרב יהושע הלר, הגאון המפורסם שהוציא ספר שנקרא חוסן יהושע. בספר הזה יש ספר שנקרא אוהל יהושע, בתוך אחד המאמרים שלו, המאמר הראשון, שהוא מדבר על המשכן, דבר שקשור לפרשת שבוע הבא, הוא שואל שתי שאלות. שאלה אחת הוא שואל, למה כשירדו המלאכים לשים את הכתרים, ירד מלאך אחד על שניים? כל מלאך אחד הוריד שני כתרים, וכשאלה אותם, לקח כל מלאך רק כתר אחד. הוא מפנה לתוספות במקום, תוספות במקום שואל את זה בצד אחר לגמרי, תוספות שואל שמידה טובה גדולה ממידת פורענות, אז איך יכול להיות שלטובה ירד רק מלאך אחד, ולרע ירדו שני מלאכים? אומר תוספות, זה גופה הטובה. מלאך טוב הוא כפול ממלאך רע, כי מלאך טוב יכול לקחת שני כתרים, מלאך רע אפילו לא יכול לקחת רק אחד. אז אדרבה, זה מוכיח לך שגדולה מידה טובה ממידת פורענות. אבל רב יהושע הלר שואל, מה המשמעות הזאת שמלאך אחד הוריד שני כתרים? שאלה נוספת שהוא שואל, שאלה כל כך יפה. בפעות שבועיים בעזרת השם, פרשת כי תישא, מסבר את התורה בשעה שמשה רבינו ירד מנהר, וראה את הריקודים ואת המחולות, הלך משה רבינו ושבר את הלוחות. אומרת התורה שהלוחות מעשה אלוהים אמה, והמכתב מכתב אלוהים הוא, חרות על הלוחות. הלוחות שהיו בידיו של משה רבינו, אלה היו לוחות מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, והמכתב מכתב אלוקים הוא, חרות על הלוחות. גם הלוחות של הקדוש ברוך הוא וגם הכתב של הקדוש ברוך הוא. הולך משה רבינו ושובר אותם. מה קרה בשעת השבירה? הלוחות נשברו. כשהלוחות נשברו, מה קרה עם האותיות? אומר חדל, האותיות פרחו באוויר. מיד אחרי זה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, פסול לך שני לוחות אבנים, אומרת התורה, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, פסול לך שני לוחות אבנים. בבקשה, אתה רוצה בחזרה לוחות, אתה צריך לעשות את הלוחות. פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות הדברים הראשונים אשר, על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה מביא את החומר גלם, את הלוחות אתה מביא. אני רק כותב על הלוחות. שואל הספר, אוהל יהושע, אומר, אני לא מבין. למה בלוחות הראשונים היה אפשר שהקדוש ברוך הוא ייתן את הלוחות מלמעלה והכתב מלמטה? ולאחר שמשה רבינו שבר את הלוחות, אמר הקדוש ברוך הוא לא. מעכשיו את האבנים אתה מביא, אני רק כותב עליהם. למה אין מספיק אבנים למעלה? צריכים להביא מלמטה אבנים, לסחוב אותם למעלה? מה מונח כאן? טוב, אלה הדברים, אלה השאלות, ולאחר המקבץ הזה נוכל בעזרת השם להתחיל ליישב את הדברים. כן, רבנו. נו. לא הבנתי, מי דיבר עם האוקיינוס? מה אף על אוקיינוס? מה אף? האותיות? מאיפה אתה לוקח את זה? איזה ספר? מה זה ספר? מה זה? מאיזה ספר זה?
ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל יום ידברוי. טוב, אחרי כך רק נראה אחרי זה מה זה חוק לישראל? נו מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אמר, אסור לך לרעת, בשעה שהקדוש ברוך הוא נמצא על ההר, נכון? למה לא? מי שמכניס אש זרה במקדש, מת, מה? נכון? אם אתה נורא רוצה להיכנס לקודש הקודשים, מה קורה למי שנכנס לקודש הקודשים? נו, אבל הוא רק רוצה להיכנס לקודש הקודשים, למה הוא מת? יש שם ארון קודש, הוא רוצה לגעת בו, למה אסור לו? מה? כן, זה בחוץ, זה נקרא בפנים. מה שנקרא אצלך בחוץ זה נקרא בפנים. הר סיני היה בפנים. הר סיני זה נקרא בפנים. בתוך הזה זה נקרא בפנים, כן. טוב, רבותיי, לאחר סדרת השאלות, בוא בסייעתא דשמיא נתחיל ליישב את הדברים אחת לאחת, נקווה בעזרת השם שיהיה לנו כאן פשט נפלא ביותר. הבסלוי בפרשת משפטים, שואל הבית הלוי את השאלה הראשונה ששאלנו, דרש רב סימאי, מה קורה, אומר הרב סימאי, בשעה שהקדימו ישראל נעשה נשמע, זכו לשני כתרים. הוא שואל, מה היה קורה אם עם ישראל היה אומר נשמע ונעשה? היינו מקבלים כתר אחד, לא מקבלים כתר בכלל, או שהם מקבלים שני כתרים? כותב הבית הלוי, ואני מקריא קטע אחד מדבריו בפנים, והנראה לי ויובן, שאמרו ישראל נעשה ונשמע ולא נשמע ונעשה, איתה בזור הקדוש, נעשה בעובדן תבין ונשמע בפתגמין דאורייתא. בשפה שלנו, נעשה זה מצוות ונשמע זה לימוד תורה. הרי דנעשה וקבלה על קיום מצוות ונשמע על קבלת לימוד תורה. והנה ידוע, דלימוד התורה הוא משני פנים, אחד כדי לידע איך ומה לעשות, ואם לא ילמוד איך יתקיים. אם אדם לא לומד הלכות שבת, אומר החופץ חיים בהקדמה להלכות שבת, אין בן אדם שלא ילמד הלכות שבת ולא יחלל מדי שבת ושבת את השבת. כך כותב החופץ חיים בשם יערת דבש. לא יכול להיות, אם אתה לא יודע הלכות שבת על בוריים, לא ייתכן שתעבור שבת אחת בלי לחלל אותה. אתה חייב לדעת אותה. אז אומר החופץ חיים, יש אדם שלומד כדי לדעת איך לקיים מצוות. הוא לומד הלכות ציצית כדי לדעת איך להתעטף בציצית, ולומד הלכות תפילין להניח תפילין. הוא לומד את התורה כדי לדעת איך לקיים מצוות. וזה הוא אומר, על זה נאמר במשנה באבות בפרק ב', לא עם הארץ, חסיד. אם אדם רוצה עם הארץ, בחיים לא יוכל לקיים מליד החסידותה. וגם אנשים שאינם מחויבות בלימוד התורה, מכל מקום מחויבות ללמוד במצוות הנוהגות בהם. נשים שלא מחויבות בלימוד תורה, אבל לדעת את קיום המצוות, הן חייבות לדעת. אישה חייבת לדעת הלכות שבת, הלכה חייבת לדעת הלכות מעשרות, אישה חייבת לדעת הפרשת חלה, אישה חייבת לדעת הלכות טהרה, אלה הלכות שנוגעות אליהם, חייבות ללמוד אותם. ולכן הוא אומר, אף על פי שהבית יוסף פוסק, שאישה לא מברכת על מצוות לולב, למה? כי זה מצוות עשה שהזמן גרמה, שאישה פטורה, אז איך היא יכולה להגיד אשר קדישה לו מצוותה וציוונו? הוא לא ציווה אותה. אבל ברכת התורה היא כן מברכת פוסק מרן הבית יוסף. איך היא מברכת? היא הרי פטורה מלימוד תורה. התשובה היא שהיא חייבת ללמוד תורה. מה היא חייבת? מסכת יבמות היא לא צריכה ללמוד. אבל מסכתות שקשורות אליה לקיום המצוות שלה, הלכות שבת היא צריכה ללמוד. הלכות הפרשת חלה היא צריכה ללמוד. יש הלכות שהיא צריכה ללמוד. אז אם צריכה ללמוד את ההלכות, אז זה וכי ברכת התורה, אשר קידישנו מצוותה וציוונו לעסוק בדברי תורה. אומר הבית הלוי, אבל אישה לא מקיימת מצווה בלימוד תורה, כי אישה לא מצווה לימוד תורה. על מה היא לומדת תורה? היא לומדת את התורה כדי לדעת איך לקיים מצוות. פירוש הדבר של לימוד תורה אצל אישה, מה זה? זה הכשר מצווה כדי להגיע לשמירת המצוות. אצל אנשים זה לא ככה, אומר הבית הלוי. אצל הגברים, לימוד התורה בפני עצמו הוא ערך בפני עצמו. לא בשביל ידיעת המצוות. ודאי שבשביל שמירת המצוות לומדים תורה. אבל גם מצווה שלא קשורה אליך,
אתה לא קשור הלכות כהנים. אתה צריך ללמוד הלכות כהנים בגלל שידיעת התורה מחייבת אותך ללמוד את זה. מסכת יבמות לא קשור אליך, ברוך השם אין לך אחים, את אין לך את מי לייבם, אבל אתה צריך ללמוד מסכת יבמות כי זה התורה, אתה צריך ללמוד את התורה לא רק בקשר לקיום מצוות. אומר הבית הלוי, זה מה ששאל דמה את בן אחותו של רבי ישמעאל, את רבי ישמעאל, אני שלמדתי את כל התורה, מה הוא שלמד חוכמה יוונית? אמר לו, צא ובדוק, שעה שאינה לא יום ולא לילה. מה אומר לו יום ולילה? דהחיוב משום קיום המצוות כבר יצא בו, הוא כבר יודע את כל התורה כולה בשביל לקיים מצוות. אז מה העניין לשבת ללמוד תורה? אמר לו רבי ישמעאל, אתה צריך ללמוד תורה כי יש ערך ללימוד תורה למרות שאתה יודע את שמירת המצוות. אם ככה אומר הבית הלוי דבר נפלא, אם עם ישראל היה אומר נשמע ונעשה, פירוש הדבר נשמע זה לימוד תורה, ונעשה זה קיום מצוות. אז היינו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו לומדים תורה, אתה יודע בשביל מה? לומדים תורה כדי שנדח לקיים את המצוות. יוצא שכל לימוד התורה שלנו בשביל מה נעשה? כדי שיהיה הכשר מצווה לקיים מצוות. אז אנחנו נגיד, אם היינו אומרים נשמע ונעשה, זה קבול הסטוירו של נשים, שנשים לומדות תורה כדי לדעת איך לקיים את המצוות. ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, מה זה נעשה ונשמע? נעשה אומר הזוהר, זה בקיום מצוות, ונשמע זה בלימוד התורה, אמרנו ריבונו של עולם. אנחנו מקיימים מצוות, אבל יש לנו ערך בפני עצמו. מהו הערך בפני עצמו? לימוד תורה. אומר הבית הלוי, על פי זה, אם עם ישראל היה אומר נשמע ונעשה, היינו מקבלים רק כתר אחד. למה כתר אחד? כי רק הכתר של שמירת המצוות היינו מקבלים. כי כל לימוד התורה שאנחנו לומדים, לימוד תורה, מתוקף מה אנחנו לומדים? אנחנו לומדים לימוד תורה מתוקף ההכנה לקיום מצוות. אם ככה מגיע לך רק כתר אחד, כי מה התכלית שלך? התכלית שלך היא אחת, אחת ויחידה. אחת ויחידה היא קיום תורה, קיום מצוות. אז למה אתה לומד תורה? בשביל המצוות. לכן אנחנו מקבלים רק כתר אחד. ברגע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, הוא קיבל על עצמו קיום מצוות ולימוד תורה באופן עצמאי, בלי קשר לקיום, ללימוד התורה, בשביל לדעת את קיומם של מצוות. זה ודאי צריך. אתה לא יכול לקיים את המצוות בלי שתדע איך לעשות אותם. אבל יש ערך בפני עצמו ללימוד תורה. אלה הדברים שאומר הבית הלוי בקצרה, לא יקרנו את כולו, מי שירצה יעיין שם בפנים. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד, אבל אני לא אעריך בו, למרות שעליו לבד אפשר לעמוד כמה שעות, אבל אני לא רוצה להאריך בו יתר על המידה, אלה דברים שקשורים יותר לענייני פרקי אבות, ולכן אני לא רוצה להיכנס לזה, אני אשאיר את זה ככה, רק נביא את יסודם של דברים. ישנה משנה במסכת אבות, ואותה משנה נמצאת באבות דרבי נתן. אומר לנו רב חנינא בן דוסא, כל שמעשיו מרובים בחוכמתו, חוכמתו מתקיימת, וכל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. שנאמר נעשה ונשמע, שכתוב נעשה ונשמע, אומר הזוהר, מה זה נעשה? כי הוא מצוות, נשמע, מה זה לימוד תורה. אומר לנו רב חנינא בן דוסא, כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. אז מה הדבר הכי חשוב, מה שכתוב פעם במשנה? כי הוא מצוות או לימוד תורה? מה? לא שומע. כי הוא מצוות. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, אז מה הדבר העיקרי? כי הוא מצוות. באה גמרא, מסכת קידושין, דף מם, אומרת הגמרא, וכבר היה רבי טרפון וסקנים מסובים בבית, בעליית בית נצזה שבלוד. ונשאלה שאלה, מה יותר גדול? תלמוד יותר גדול או מעשה יותר גדול? נענה רבי טרפון ואמר מעשה גדול. נענה רבי עקיבא ואמר תלמוד גדול. נענו כולם ואמרו, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. אז מה יותר גדול? תלמוד. אז תחליט, תלמוד יותר גדול או מעשה יותר גדול? רב חנינא בן דוסא אומר לא, כל שמעשיו מרובים בחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. המהר"ל דן בזה בהרחבה גדולה, אני לא רוצה להיכנס לדברי המהר"ל, אני רוצה רק להגיע לדבריו של השל"א. בא השל"א הקדוש ואומר דבר נפלא ביותר. אומר השל"א, ודאי שהתכלית היא קיום מצוות, אבל מה אתה יכול לעשות? האדם מורכב מגוף ונשמה, אומר השל"א. אם האדם מורכב מגוף ונשמה, האדם מאוד רוצה מבחינת הנשמה שלו כל היום לשבת בבית מדרש. אבל כשהוא רוצה ללכת לשיעור וללכת ללמוד תורה, הוא צריך קודם כל להתייעץ עם הגוף שלו. למה? הגוף שלו אומר לו, הלו רב נשמה, אני מאוד מעריך את זה שאתה רוצה ללכת ללמוד, אבל הגופה הזאת
ישנה הלילה בסך הכל 4 שעות, והיא זקוקה לשעתיים שינה דחוף. אז בבקשה, תן לגופה ללכת לישון, אחרי זה נדבר. הוא צריך לפני שהוא הולך לעשות מצווה, הוא מתייעץ עם הגוף שלו. הלו, אתה מוכן לבוא איתי או לא? כל זמן שהוא נמצא בתוכו והוא לא יכול לעבוד לבד, אין לו ברירה, הוא צריך להתייעץ עם הגוף שלו. אומר השלה הקדוש, דע לך, אומר לנו חכמים שישבו בבית נזר שבלוד. היות ואדם מורכב מגוף ונשמה, והגוף שלו לא רוצה לקיים מצוות בינתיים, הגוף שלו רוצה ליהנות מהעולם הזה, רוצה לאכול, רוצה לישון, רוצה לטייל, זה הגוף. באו חכמים ואמרו, תשמע, יש רק דרך אחת. אם אתה רוצה שהגוף שלך יציית לצורכי הנשמה, תקטוש אותו. אם תקטוש אותו, הוא יהיה פחות גוף, אתה תוכל יותר קל לקיים מצוות. איך? אם אתה תלמד תורה, והתורה נאמר עליה, התורה מתשת כוחו של אדם, תקטוש אותו, על ידי שתלמוד, אתה תלמד ותלמד ותלמד. מה יצא מזה? תורה מתשת כוחו של אדם, אתה תהיה מותש יותר, ואז מה? גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. זה נכון מה שאמר רב חנינא בן דוסא. מה אמר רב חנינא בן דוסא? כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. ודאי שהמעשה הוא העיקר. אבל מה אתה יכול לעשות אם הגופה לא רוצה ללכת? מה עושים איתה? ככל שתלמד יותר, ככל שתקטוש אותה יותר, ככל שתקבול אותה יותר, כך תגיע למצב שהמצוות שלך יעשו יותר טוב. למה? כי גדול תלמוד שקוטש את גופו של האדם שמביא לידי מעשה. זה ביאורו של השלה הקדוש. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להתחיל לסגור עכשיו את הפינות. אנחנו רוצים לחזור לשאלתו של בעל הספר אוהל יהושע. אוהל יהושע, המחבר של הספר, קראו לו הרב יהושע הלר, גאון הגאונים, בספר קטן הכמות ורב האיכות. אני לא יודע אם הספר הזה היום ניתן להשגה, אבל הספר הזה פשוט נפלא. בחלק שנקרא אוהל יהושע, יש לו דרוש על המשכן. בדרוש על המשכן יש כמה וכמה הקדמות, והקדמה ה' בעוד ח'. הספר הזה, כל קטע פה פצצה. כל רעיון פה פצצה, יש פה דברים באמת נשגבים ביותר. אני לא יודע אם המשתתפי השיעור עוד זוכרים, לפני כמה שנים נתנו פה איזה סדרה של שיעורים. מקטע שלו, מספר שלו, נקרא בתפילה. אני לא יודע אם אתם זוכרים, נתנו את זה בקיץ, איזה 5, 6 או 10 שיעורים, אני כבר לא זוכר אפילו כמה, לא רשום אצלי. הוא מביא פה ירושלמי, שהירושלמי אומר שאחד האמוראים, בשעת תפילת העמידה, היה מכוון בתפילת העמידה כנגד 18 הציפורים הכתובים בפרשת שמיני. בפרשת שמיני יש הנשר, הפרס, האוזנייה, הדיה, הרעה, הענף, כל העופות שמופיעים שם, אחד האמוראים היה מכוון בתפילה כנגד כל ברכה, היה מכוון כנגד עוף מסוים. רבותיי, אל תנסו לעשות את זה, אל תכוונו כנגד העופות, תכוונו בברכה לברך ברוך אתה השם, אדון העולם, תברכו היה הווה ויהיה, אלוקינו תקיר, אל תכנסו לציפורים, יש לנו מספיק ציפורים בראש, גם לי הציפורים האלה. אבל לקחתי פעם את הספר הזה בתפילה, ופשוט מסרנו על זה פה, אני זוכר, לא זוכר כמה שנים, 10 שנים, אולי אפילו יותר, מסרנו פה סדרה של שיעורים בקיץ, כל שיעור מסרנו על ברכה אחת, על אוף אחד. אני זוכר שפעם בא אליי איזה יהודי, הייתי בחוץ לארץ, אומר, אתה נמצא עוד בחסידה, לא ביארת את החסידה. נו, אמרת לו, ברוך השם שאתה זוכר שאני תקוע עוד בחסידה. אני כבר שכחתי מזה, אבל בכל אופן, זה הספר הזה. וחוסן יהושע, יש לו ספר חוסן יהושע, דברי יהושע, עול יהושע, תולדות יהושע, מעוז הדת ובית תפילה. כל הגודל של הספר הוא כזה כזה קטנטן. בספר הזה יש עוד דרשה על אוהל מועד. הוא מדבר על אוהל מועד, פרשת שבוע הבא, וכמובן יש לו איזה 20-30 עמודים על העניין של אוהל מועד. בתוך זה הוא אומר שכל פריט באוהל מועד מכוון כנגד תרי"ג מצוות. יש 613 פריטים במשכן, וכל קטע מכוון כנגד מצווה אחת ברמח ושסה. נו, עכשיו תיקחו 48 קרשים מהצד הזה ו-48 קרשים מהצד הזה. כמה אדנים יש, כמה לולאות יש, כמה בריחים. הכל פה בתרי"ג מצוות. בבקשה, מי שרוצה לעבוד על זה, יתחיל עכשיו, בעזרת השם, על ציום בניית בית המקדש השלישי, אתם גומרים. אז בואו נתחיל רק בקטע קצר אחד מתוך המאמר שלו על המשכון. הוא כותב כאן דבר נפלא. בשעה דורש רב סימוי,
רק נחזור על שתי השאלות שלו. בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, הקדוש ברוך הוא הוריד מלאך אחד שהוריד כתרים. לאחר שעם ישראל חטא בעגל, מה הייתה התוצאה? באו שני מלאכים והרימו את הכתרים. הוא שואל, למה צריכים כפול מלאכים? שאלה נוספת שהוא שואל, בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את הלוחות ב-17 בתמוז, היה הלוחות והכתב של הקדוש ברוך הוא. בשעה שחטאו בעגל, מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר למשה רבינו, בבקשה, פסול לך שני לוחות אבנים. תביא בבקשה שני אבנים ואני אכתוב על זה את הלוחות. יוצא שהוא אמר לו, אתה מביא את החומר גלם, אני לא נותן לך חומר גלם. שואל הספר חוסן יהושע, אומר, לא מבין, חסר לקדוש ברוך הוא אבנים, הוא צריך להביא מלמעלה, מלמטה צריך לקחת חומר גלם. אלה שני השאלות שלו בהקדמה ה', בדרוש א' באוהל יהושע. כותב הספר אוהל יהושע יסוד נפלא. והנה, האדם מורכב משני דברים, מן העליונים ומן התחתונים, שנאמר, וייצר השם אלוקים את האדם אפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים, גופו מן התחתונים ונשמתו מן העליונים. רבותיי, האדם הוא תרכובת של שני דברים. הגוף שלו הוא גוף חומרי, הגוף שלו הוא חומר, הנשמה היא רוחנית. זה שני חלקים שצירף אותם הקדוש ברוך הוא ביחד. והנה אומר הספר אוהל יהושע, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את שניהם, נתן לו תורה ועבודה. התורה היא עניין שכלי, בחוכמה, בבינה ובדעת המיוחס לנשמה. ונתן לו עבודה בפועל, הוא מיוחס אל החומר, לעבוד באיבריו הגשמיים. ובשני אלה, התלמוד והמעשה, יזכה האדם את אורחו, בגופו ובנפשו לעולם הבא. וההפך בהופכו, אם הוא לא יעשה את זה, יגיע לדיראון עולם, לגיהנום. וכמו שאמרו חז"ל במשל, החיגר והסומה, גמרא מפורסמת בעוד במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, משל למלך שנתן לשניים לשמור על הפרדס. אחד היה עיוור והשני היה גידם בלי רגליים. אמר להם לשמור על הפרדס, אמר, אוי ואבוי אם יגנבו מפה תפוזים. בקיצור, באו שניהם ביחד, חיסלו את כל התפוזים בפרדס. בבוקר בא המלך, אומר, מי אכל את התפוזים? מאיפה אנחנו יודעים, אדוני המלך? אני לא רואה רחמנא ליצלן, אומר. איפה אני יודע איפה יש תפוזים? אומר השני, אדוני המלך, אני לא יכול לזוז, אין לי רגליים. אני ודאי לא לקחתי תפוזים. מה עשה? מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה המלך, צירף את שניהם ביחד ונתן להם מכות. אומר, אני אגיד לכם מה עשיתם. לקח החיגר עלה על הכתפיים של העיוור, וכך הוא קיבל אותו, איפה לכתוב את התפוזים. ככה, כשהקדוש ברוך הוא מעניש את הגוף והנשמה, אומרת הגמרא, הגוף אומר, אם לא שמעת אותי מה, אני עובר עבירות? אם אני עכשיו בלי נשמה, אני בקבר, לא עושה כלום. הנשמה אומרת, ריבונו של עולם, אני יכולה לעשות משהו בלי גוף. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לעשות לבד, אתה לא יכול לעשות לבד. מה יהיה? שניכם ביחד, ונותן להם מכות. זה משל החיגר והסומה. אומר לנו כאן בעל אוהל יהושע, אדם נברא, חומרו נברא מן האדמה, ונשמתו מהשמיים. נותן הקדוש ברוך הוא לאדם, בשביל החומר קיום מצוות, בשביל הנשמה תורה, ושניהם ביחד הופכים להיות יחידה אחת. והנה, כותב לנו כאן הספר אוהל יהושע, כשהאדם מזוכח בגופו נקי, כלומר, גם החומר כוסף ומתאבה בעשיית המצוות למלות רצון קונו באהבה ובשמחה. פחד. אומר לנו כאן הספר אוהל יהושע, אדם יכול לזכך את הגוף הזה ולגרום שהגוף הבהמי הזה יהיה לו רצון ללכת לעבוד את השם. אתם יודעים מי זה? אומר לנו הספר אוהל יהושע, כל האנשים שעלו למעלה לשמיים עם הגוף, זה אנשים שזכחו את הגוף שלהם. אליהו הנביא עלה למעלה עם גוף, איך הוא עלה עם גוף? הפשט הוא שהגוף שלו היה מזוכח. משה רבינו עלה למרום, עלה למרום, איך עלה? הגוף שלו היה מזוכח. רבי יהושע בן לוי, גמרא מסכת כתובות, לא עלה למעלה עם הגוף, עלה עם הגוף, איך זה יכול להיות? כל אלה שעלו בחיי חיותם עם הגוף, עלו כשהגוף שלהם היה מזוכח. אומר דוד המלך, צמאה לך נפשי, קמה לך בשרי. רבותיי, איך יכול להיות דבר כזה? שהנפש והבשר ירצו אותו דבר? צמא לך נפשי, קמא לך בשרי. שניהם יהיו אותו דבר, שניהם יהיו אותו רצון. איך יכול להיות? אומר דוד המלך, הבשר שלי והנשמה שלי, שניהם רוצים אותך. איך זה יכול להיות? בדרך כלל הנשמה רוצה, הגוף לא רוצה. איך זה מתחבר? רבותיי, דוד המלך אומר, מדרש שמופיע בתחילת פרשת בחוקותיי, אם בחוקותיי תלך, הוא אומר המדרש. אומר דוד המלך, בשעה שאני קם בבוקר אני אומר, למוקום פלויני אני הולך, למוקום פלויני אני הולך. ומה עושים הרגליים שלי? והיו רגליים מוליכות אותי לבית המדרש. רבותיי,
אוי ואבוי אם זה יקרה למישהו מאיתנו. אם אדם רוצה ללכת למוקם פלויני ומגיע למוקם אלמויני, צריכים לקחת אותו מהר לרופא לאלצהיימר. אם הוא רוצה ללכת לפה, הגיע לפה, איזה מדבר זה? בכל יום הייתי אומר, אני הולך לפה, הגעתי לפה. מה זה? אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אתה יודע למה הגעתי, לאיזה מצב? רגליים בדרך כלל לא רוצים רוחניות. מה רגליים רוצים? רגליים רוצים גשמיות, מה יש להם עם רוחניות? אומר דוד המלך, הגעתי למצב כזה שרגליים מוליכות אותי לבית המדרש. לא הנשמה שלי מוליכה אותי. הרגליים, הגוף שלי כבר מגיע לבית המדרש. מה זה? זה זיכוך מוחלט של הגוף להפוך להיות נשמה. אומר אם ככה הספר אול יהושע. כאשר הגוף והנשמה הולכים ביחד ורצונם אחד, נעשים הנשמה והגוף דבר אחד. אם הוא נעשה דבר אחד, הוא נעשה באופן כזה כמלאך אחד. ואם כן, אומר הספר אול יהושע, כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע, מה זה אומר נעשה ונשמע? נעשה ונשמע אומר שאין לגוף שום רצון. מה אתה אומר? ריבונו של עולם, מה שתגיד אני עושה. זה נעשה ונשמע. איך אתה יכול להגיד מה שאתה אומר אני עושה? אם אתה אומר לגוף שלך, הלו, אני רוצה עכשיו ללכת ללמוד. אומר לך הגוף, אני מאוד מעריך את זה שאתה רוצה ללכת ללמוד, אבל אני צריך ללכת לישון. אני מאוד מעריך, אני גם רוצה, אבל אני צריך קודם לישון. אתה לא יכול לעשות פעולה בלי שאתה מתייעץ עם הגוף שלך. אבל ברגע שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, מה הם אמרו? הם אמרו, ריבונו של עולם, אנחנו לא מתייעצים עם הגוף. אין לנו גוף. מה שתגיד לנו אנחנו עושים. מה זאת אומרת אין לכם גוף? איך יכול להיות שאין לכם גוף? אומרים חז"ל, בשעה שהקדימו ישראל נעשה ונשמע, מה הם הפכו להיות? מלאכי השרת. אומר הקדוש ברוך הוא, מי גילה רע זה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו? למה? כי עם ישראל באמירה הזאת הפכו להיות מלאכי השרת. למה הפכו להיות מלאכי השרת? כי אין להם גוף. אם הבני אדם הצליחו לנטרל את הגוף שלהם, אמר, הגוף שלי לא משחק כאן תפקיד, רק הנשמה. איחדתי את הגוף עם הנשמה להיות אחד. אם ככה אומר הספר, אוהל יעקב, אוהל סליחה, אוהל יהושע, לכן ירד מלאך אחד והוריד שני כתרים. ברגע שעם ישראל חטא בעגל, אם הוא חטא בעגל, מה קרה? הפרידו את הגוף מהנשמה לשני דברים. כי נשמה פעם לא חוטאת. אלוקי נשמה שנתת בי טהורה היא נשמה לא חוטאת. ואם אתה רואה שחטאו בעגל, מה קרה? הופרדה הגוף מהנשמה. אם הופרד הגוף מהנשמה, הם נהיו שני יחידות נפרדות. אם נהיו שני יחידות נפרדות, אז מה עושים? שולח הקדוש ברוך הוא שני מלאכים ומעלה בחזרה את הכתרים. כשעם ישראל אמר נעשה ונשמע והיה יחידה אחת של גוף ונשמה, זה מלאך אחד מאוחד. מלאך אחד מאוחד במלאך אחד ומביא שני כתרים. ברגע שחוטאים והופכים אותם לשניים, מגיעים שני מלאכים ולוקחים את הכתרים חזרה. עם אלה הדברים, אומר הספר אוהל יהושע, דבר נפלא ביותר. כשהקדוש ברוך הוא נותן למשה רבינו את הלוחות. מה זה לוחות? לוחות ואותיות זה דמיון של גוף ונשמה. למה לוחות ואותיות זה גוף ונשמה? כשנשמה אי אפשר לשבור אותה. גוף אפשר לשבור. נשמה פורחת באוויר. שמשה רבינו יורד למטה, לוקח את הלוחות ושובר אותם. אם זה היה נשמה, נשמה לא נשברת. מה קרה לנשמה? הנשמה זה אותיות, מה קרה להם? אותיות פורחות באוויר. אז האותיות עלו למעלה, כמו שנשמה עולה למעלה. מה קרה לגוף? הגוף נשבר. אם כך, אומר לנו רבותינו, יסוד נפלא ביותר. כשמשה רבינו היה במעמד הר סיני, ועם ישראל אמר נעשה ונשמע, אז הוא חיבר את הגוף והנשמה להיות אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אמרו נעשה ונשמע, הגוף היה אחד, אז אני לוקח את הלוחות שכביכול הם גוף, ולוקח את האותיות שהם כביכול נשמה, ונותן אותם מלמעלה. למה? כי אם אתה אומר נעשה ונשמע, אתה כמו מלאך. אם אתה כמו מלאך, אז אין לך גוף. אלא מה? הגוף שלך הוא חתיכת נשמה. אני לוקח לוחות שהופכים להיות חתיכה של נשמה, ומחבר אותם עם האותיות של חתיכת נשמה להיות אחד. אומר הספר אוהל יהושע, אבל כשעם ישראל חטא בעגל, אם הוא חטא בעגל, מה הוא עשה? הוא חטא בעגל ואמר, אלה אלוהיך ישראל. אז מה הוא עשה על ידי זה? הוא הפריד בין הגוף לנשמה. אם הוא הפריד בין הגוף לנשמה, הולך משה רבינו, שובר את הלוחות, אין יותר חיבור. עד עכשיו הייתם חטיבה אחת של גוף ונשמה אחד, זה האבנים ביחד עם האותיות. אבל ברגע
שאמרתם אל אלוהיך ישראל, הפרדתם את הגוף והנשמה. הראיה, הלוחות נשברו, הגוף נשבר, והנשמה פרחה למעלה, אלו אותיות. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, עכשיו אם אתם נפרדים, עכשיו אם אתם מופרדים אחד מהשני, הגוף דבר אחד והנשמה דבר אחר, פסול לך שני לוחות אבנים, תביא את הלוחות מלמטה. למה? כי אדם, הגוף שלו מן התחתונים, הנשמה שלו מן העליונים. אז אתה תביא את הלוחות מלמטה, כי הלוחות דמיון לגוף האדם. אם הלוחות דמיון לגוף האדם, אז את הלוחות תביא מלמטה. אם את הלוחות תביא מלמטה, את האותיות אני אתן מלמעלה, ואני אחבר בחזרה את הגוף והנשמה. אלה הדברים הנפלאים שאומר הספר או אל יהושע. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, נוכל להתקדם. בספר זאת ליעקב, הוא שואל את השאלה ששאלנו. מה פירוש הדבר? שאותו צדוקי רואה את רבא יושב ולומד. ואומר לו, מה זה? אתה יושב ולומד נוזל לך דם? אתה מהעם הזה שאמרת נעשה ונשמע. שאלו, מה הקשר? ואם אמר נשמע ונעשה, אז לא יורד לו דם. מה זה העניין הזה? אתה שייך לעם הזה שאמרתם נעשה ונשמע. שאלנו חוץ מזה עוד שאלה. מה פירוש הדבר? בשעה שמלכי מזרח ומערב שמעו שהקדוש ברוך הוא נותן תורה לעם ישראל, מיד פתחו כולם ואמרו, השם יברך את עמו בשלום. מאיפה הם יודעים להמליץ לקדוש ברוך הוא איזה ברכה לברך? שאלה נוספת שאלנו, מה פירוש הדבר? תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. מה זה תלמידי חכמים מרבים שלום? איפה ראינו תלמידי חכמים שעושים שלום? תלמידי חכמים יושבים ולומדים תורה, הם לא עושים שלום. אוי ואבוי לנו אם תלמידי חכמים היו שליחים לעשות שלום. תלמידי חכמים, התפקיד שלהם לשבת וללמוד תורה. עוד לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום, שנאמר השם עוז לעמו ייתן. מה זה הכלי ברכה ברכה? רבותיי, במכתב ששלח בנו של הסבא מקלם, רב נחום זאב מקלם לרב ירוחם ממיר, הוא שלח לו מכתב, ובמכתב הזה הוא מנסה לבאר לו את העניין הזה, ובעזרת השם נקרא את הדברים שלו בפנים, באמת פשט נפלא. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. כותב הרב נחום זאב מקלם לרב ירוחם ממיר. לאדם יש כל הזמן מחלוקת של גוף ונשמה. הגוף שלו רוצה הנאות העולם הזה, והנשמה רוצה רוחניות. אז מה יש לאדם בתוך תוכו? כל הזמן מלחמה פנימית. הוא בתוכו פנימה פנימה נלחם. על הבוקר כשהוא קם בשש בבוקר, חמש בבוקר. הוא רוצה לקום, הנשמה אומרת, קום כבר! בוא תקום לוותיקין. הגוף אומר לו, רבלת נשען עוד שעתיים. עזוב אותך, ותיקין זה בשביל זקנים. זקנים אלה שלא יכולים לישון. מה אתה ותיקין? מה קרה? תשען עוד שעתיים. אתה רוצה להרוס את הגוף שלך? מה קרה לך? זקן כבר הבן של הגוף שלו. מה, תישן? על הבוקר, חמש בבוקר, מתחיל מלחמות. מתחיל מלחמות. אני זוכר כדבי נטלי, הייתי בחור בישיבה, היה לנו משגיח. צדיק יסוד עולם, צדיק יסוד עולם. הוא נלחם עם בחורים שיקומו לתפילה. נלחם. היה קם בשש וחצי, היה עובר מחדר לחדר. בא, מאיר אותם. עוד ציבור, מאיר אותם, מאיר. בקיצור, היה בחור אחד. בקיצור, מי שלא בא לתפילה, היה חוטף ממנו שטיפה חבל הזמן. הבחור אחד אומר, המשגיח, אל תשאל איזה מלחמה היה לי בין היצר הטוב ליצר הרע. אל תשאל המשגיח, מי שש וחצי, נלחם ימינה, שמאלה, מי שמאלה, מי שמאלה, מלחמת עולם הראשונה. שואל אותו המשגיח, נו, ומי ניצח? מי ניצח? היצר הטוב! נו, אז למה לא קמת, אומר המשגיח, לא הייתי ראיתי אותך באולם. אומר הרב, הייתי כל כך עייף מהמלחמה שנרדמתי. מקיצור, אדם מהבוקר, משש בבוקר, הוא קם, יש לו מאבק בין הגוף לנשמה. כל עצמה, כל דרכה, הוא אומר, אני הולך לשיעור, לא עתי לך לשיעור, אתה הולך, תעשה, אל תעשה, תפתח את העיניים, תגור את העיניים, תגור את האוזניים, תפתח את האוזניים. כל הזמן אתה נלחם. אמר רב נחום זאב מקלם, אדם יש לו כל הזמן מלחמה פנימית בין הגוף לנשמה. מה עושה התלמיד חכם? לומד תורה. מה עושה התורה? התורה מתשת כוחו של אדם. היא הולכת ושוברת את הגוף. אם היא שוברת את הגוף, מה נהיה התוצאה? אז הגוף לאט לאט נעשה מסכים למה שהנשמה דורשת. תלמידי חכמים שהם יושבים ועוסקים בתורה, אתה יודע מה הם עושים? מרבים שלום בעולם, לא בין הפלסטינים לבין ישראל. הם מרבים שלום בעולם בינם לבין עצמם.
אצלהם בגוף שלהם יש כל הזמן מריבות. ברגע שהם עושים שלום בין אחד לשני, בין הגוף לנשמה, הם מרבים שלום בעולם. אומרת המשנה בסוף אוקצין, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מצאתי כלי מחזיק ברכה אלא השלום. אין ברכה יותר גדולה כשיש שלום בין הגוף לנשמה. כאשר הגוף מסכים לצורכי הנשמה והגוף נענה לצורכי הנשמה, גוף כזה שנענה לצורכי הנשמה זה כלי מחזיק ברכה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא הבנו מה תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. אומות העולם שומעים שהקדוש ברוך הוא נותן תורה לישראל, אומר להם בלעם הרשע, השם עוז לעמו ייתן. הקדוש ברוך הוא נותן את התורה שנקראת עוז. אמרו אומות העולם, אם הם הולכים לקבל את התורה, אתה יודע מה זה תורה? תורה זה השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. למה? כי על ידי שיש לנו את התורה, אז יש לנו כוח למעט את כוחו של הגוף. אם יש לנו כוח למלט את כוחו של הגוף, מה נהיה? נהיה שלום בין הנשמה לבין הגוף. מיד פתחו כולם ואמרו, מי שיש לו תורה, מה יש לו? מי שיש לו תורה, השם יברך את עמו בשלום. הוא יכול להגיע לשלמות בין הגוף לנשמה. רואה הצדוקי את רב היושב ולומד, ודם נוזל לו מהאצבעות. רבותיי, דם נוזל מהאצבעות ואתה לא מרגיש. אתה יודע מתי זה קורה. כשאתה נמצא בכזה הנאה רוחנית, אתה נמצא בכזה היי, אתה לא מרגיש מתי שיש לך משהו זב לך דם. אבל אחד שהגוף והנשמה שלו נפרדים לגמרי. הגוף זה דבר אחד, הנשמה זה דבר אחר. באה הנשמה וגררה את הגוף לבית המדרש ללמוד. גררה אותו בכוח. אומרת לו הנשמה, בוא תעשה טובה, לך לשעה לבית הכנסת. אם אתה נכנס לשעה ללמוד בבית הכנסת, כל זמזום, זמזום שיש מוציא אותך כבר מהלימוד. אתה לא צריך שיבוא מישהו עם קונגו. כל זמזום, אתה כל רגע מתקרב, רגע, מישהו התקשר אליי? מישהו חיפש אותי? חפש. איך אמר לי, בא מישהו, דבר כזה קטן טלפון, אם הוא מתחיל לרעוד, הוא מקפיץ 200 קילו לגובה. כזה קטן. הוא רק קופץ, טק, אומר, מי זה? כן, רגע, אני רוצה, הוא רץ החוצה. הוא פעם רכה שמישהו יתקשר אליו, הוא רשם, שקט, אף אחד לא מתקשר אליו. בן אדם שנמצא שחיבר את הגוף לנשמה, שכל הרצון של הגוף שלו, מה זה? זה רצון רוחני? הוא לא מרגיש בכלל שיורד לו דם. עובר שם הסדוקי, רואה שלולית של דם, אומר, תשמע, אם היית אדם שיש לו גוף ונשמה, שני דברים נפרדים לגמרי, היית מרגיש בכל עקצוץ. רק היה עושה לך זבוב, ועושה לך בזזז ליד האוזן, אתה כבר עובד רבע שעה. אבל, אומר, אם היית מחובר לנשמה, הגוף לא מרגיש כלום. למה? כי הגוף הפך להיות רוחני. גוף רוחני לא מרגיש שדם נוזל ממנו. גוף גשמי מרגיש. אמר אותו צדוקי, אם אתה מסוגל ללמוד ולא רואה שנוזל לך דם, אתה יודע למי אתה שייך? אתה שייך לעם הבזיזה, דקדמית ופומייך ולעודנייך. אתה שייך לעם הזה שאמר נעשה ונשמע. אם אלה הדברים רבותיי, בואו נסיים בדבר נפלא ביותר. יש לה גמרא במסכת שבת. אומרת הגמרא בשעה שאלה משה למרום לקבל את התורה, שאלו מהלכי השרת הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? אמרו לו, מה זאת אומרת? אמר הקדוש ברוך הוא לקבל את התורה בה. אמרו לו, ריבונו של עולם חמודה גנוזה שגנוזה אצלך, תתף קובליים דולרות לפני בריאת העולם, אתה עומד נתנה לבשר ודם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תענה להם תשובה. משה, אני מפחד. ישרפו לי באבס שבפי, אמר, אל תפחד, תחזיק בכיסי הכבוד ותענה להם תשובה. מחזיק בכיסי הכבוד, דיברנו על זה, מי שזוכר לפני כמה שנים, למה צריך להחזיק בכיסי הכבוד? לא, דיברנו על זה, תשובה, דברים נפלאים. אומר, תחזיק בכיסי הכבוד, תענה להם תשובה. מחזיק משה רבינו, הוא אומר, רבותיי, כתוב בתורה אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים, תגידו, הייתם אצל פרעה? הייתם בשעבוד מצרים? לא. כתוב בתורה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, תגידו, יש לכם פה בשמיים עוד אלוהים אחרים? לא. כתוב בתורה, לא תישא את השם אלוקיך לשווא, תגידו, אתם עושים מסע ומתן שאתה צריך להישבע? מסע ומתן, אחד שאתה תגיד, עליכם תרי, נשבע לך באמא שלי תרי. אתם אף אחד לא שואל לכם תרי, אין פה אוכל לכם מה להישבע. אבטיח, הרגע פתחתי אותו, כבר שלושה ימים פתוח, הרגע פתחתי אותו. נשבע לך. יש ביזנס, אתה נשבע, אבל אין לך ביזנס על מה יש לך להישבע. יש לכם עסקים, אין לכם עסקים, מה אתם נשבעים? כתוב בתורה, לאחור את יום השבת, תגידו, אתם עובדים שישה ימים, צריכים שבת לנוח? לא. כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים? לא. לא תרצח, אין לכם, לא תנאף, אין לכם. אז מה אתם רוצים? יצא, אין תורה. מיד הודו, למרות תודה רבה.
רבותיי, משה רבינו פותח ואומר, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. הייתם במצרים? לפרעה השתעבדתם? לא. מה כתוב כאן? כתוב כאן בדברה הזאת, שמי שהיה אצל פרעה, ומי שהיה בשעבוד מצרים יכול לקבל תורה. ומי שלא היה אצל פרעה, ולא היה בשעבוד מצרים, לא יכול לקבל תורה. זה מה שכתוב כאן. אז מה אתה ממשיך לדבר איתם? מה השאלה הראשונה? תגמור את הנושא. אם כתוב כאן שמי שהיה במצרים ומי שפרעה השתעבד יכול לקבל תורה ומי שלא, אין לו כרטיס כניסה, מה אתה מדבר איתו הלאה? תגמור את הנושא, זהו, נגמר השיחה. רבותיי, אתם לא הייתם, תודה רבה, להתראות שום דבר, לכו הביתה. משה רבינו ממשיך, אומר, לא, כתוב בתורה, לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי, תגידו, יש לך למעלה דולרים? אין לכם דולרים, אז אין לכם עוד עבודה זרה. נו, אתם אלה, ככה הוא ממשיך, קבל את אביך ואת אמך. מה אתה ממשיך איתם? רבותיי, נחזור בחזרה לנקודת היסוד של הבסלבי, יש לנו כמשת עצום. בקבול הסטוירו יש שני חלקים. חלק אחד, שהתוירו מתש את כוחו של אדם. ויש דבר נוסף, כמו שאומר השלה, התוירו נועדה, גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. מה עושה תלמוד? קוטש אותך עד שאתה עושה מעשים. אבל יש עוד דבר, התורה ניתנה כדי לדעת איך לקיים מצוות. אומר להם משה רבינו, רבותיי, לתורה ישנם שני חלקים. מה הם שני חלקים? התורה יש לה מטרה כדי להוריד מהאדם את כוחות החומר שלו. תורה מתשת. אמר להם רבו משה רבינו, רבותיי, יתרו מאוד רצה להיות במעמד הר סיני. אומרים חזל בירושלמי, אמר לו, לא, אתה לא יכול להיות מעמד הר סיני. למה? שנאמר בשמחתו לא יתערב זר. בשעה שהילדים שלי היו בשיעבוטית ולבנים, מה אתה עשית? ישבת לך על כיסא מתנדד שם במדיין, היית ראש בית משפט העליון. ישבת, התנדדת, היית כהן גדול, נחמד מאוד. הילדים שלי מה עשו? עבדו עם לבנים. הילדים שלי באו למעמד הר סיני בלי רגליים, בלי ידיים, בלי עיניים, בלי אוזניים. מי שעבד את התהליך הזה, הוא יקבל תורה. או מי שהיה שבט לוי ולמד תורה, הוא יכול לקבל תורה. אתה לא היית שם, תשלח אותו על הביתה. אומרת התורה, וישלח משה את חותנו. שלח אותו הביתה, אומר, אתה לא נמצא כאן. אמר להם משה רבינו, רבותיי, לתורה ישנם שני תפקידים. עם ישראל הגיע למעמד הר סיני בלי גוף. עם ישראל הגיע מנוטרל מן הגוף, למה? 86 שנה של עבודת פרך, עם 60% מעם ישראל נכים, הם באים למעמד הר סיני בלי גוף. אחד שבלי גוף יכול להגיד, נעשה ונשמע. למה? מי אומר נעשה ונשמע? מלאכי השרת אומרים נעשה ונשמע. איך מלאך יכול להגיד נעשה ונשמע? אין לו גוף שמונע אותו מלהגיד נעשה. למה? כי מלאך הוא רק נשמה. אז מה מפריע לו להגיד נעשה ונשמע? בן אדם לא יכול להגיד נעשה ונשמע. למה? תגיד לי אם אני יכול. אם תגיד לי לקפוץ מקומה 4 למטה, אני יכול. גם שובר רגליים אני עושה את זה. אבל מה אני אעשה אם תגיד לי לקפוץ מקומת קרקע, קומה 7? גם אם תרצה, אם אני לוקח אפילו מוט, ועושה ככה מקסימום 10 סנטימטר. לאיפה אני מגיע דובי כמוני? כמה אני יכול לקפוץ? מלמעלה עד למטה אני יכול, אבל אם תגיד לקפוץ מלמטה למטה, לא יכול. תגיד, נשמע, אני יכול, אני אגיד לך כן, אבל לא יכול כי אני גוף. עם ישראל אמר נעשה ונשמע, איך אתם אומרים נעשה ונשמע? עם ישראל בא בלי גוף בכלל. עם ישראל הגיע למעמד הר סיני לנוטרלי גוף כמו מלאכי השרת. עם ישראל יכל להגיד נעשה ונשמע מחשבוך הוא מגילה רזה לבניי שמלאכי השרת משתמשים בו. עם ישראל הגיע למעמד של מלאכים, זה המעמד שלהם, נעשה ונשמע. אומר להם מוישה רבינו, חוץ מעניין התורה, שנועדה לקטוש את הגוף, זה מה שנאמר באנוכי השם אלוהיכו, יש עוד עניין לתורה. כתוב כבד את אביך ואת אמך, כתוב בתורה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כתוב בתורה שימור את יום השבת, לתורה יש קיום מצוות וגם זה לא שייך אליכם. יוצא ששני החלקים של תורה שאומר רבי סלוי, החלק הראשון זה לקיים, לדעת תורה בשביל לקיים מצוות אין לכם, והחלק הנוסף שאומר השלה, שצריכים ללמוד שגדול מעשה יותר תלמוד יותר מן המעשה. למה צריך אותו? כדי לקטוש את הגוף.
אומר מוישה רבנו למלאכים, גם החלק הזה לפרעה השתעבדתם, במצרים הייתם, אין לכם עניין לקטוש את הגוף. מי שאין לו עניין לקטוש את הגוף, תורה למה אתם צריכים? יוצא על פי זה, שהתורה תלמיד החכם מרבים שלום באוילום. מה הם מרבים שלום? בזה שמחברים את הגוף עם הנשמה. לומדים תורה שמתשת כוחו של אדם, אז הגוף שלהם פחות רוצה דברים. אז מה הם עושים? גדול תלמוד שמביא לידי מעשה. עצם לימוד התורה מביא אותך לידי מעשה, זה המעלה הגדולה שיש לעם ישראל. עם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, אנחנו נמצאים בפרשת משפטים, ויחד עם פרשת שקלים. שקלים כדוע לכולם, כל אחד נותן מחצית השקל. מחצית השקל תרומה, קונים עם זה קורבנות, אחד באדר משמיעים על השקלים ועל הכליים. רבותיי, נכנסים השבת, שבת מברכים חודש אדר. השיעור הבא כבר בעזרת השם, יהיה כבר בליל א' באדר בעזרת השם, מי שנכנס אדר מאמין בשמחה. אבל מתחילים במחצית השקל. חצי שקל נועד להגיד לאדם. אדם לא יכול להיות בעולם הזה בשלמות. למה הוא לא יכול להיות בשלמות? הוא תמיד חצי. למה הוא חצי? כי אדם יש לו חצי גוף וחצי נשמה. והתפקיד של האדם לעשות את הגוף שלו להיות אחד. שיש שלום בין הנשמה לבין הגוף. האדם בעולם הזה מגיע עם שני חצאים, יש לו פלגי נשומה ופלגי גוף, וזה מה שעושה ויכוח כל הזמן בין הגוף לנשמה. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. מה זה השלום? אומר לנו הספר, אומר רב נחום זאב, הבן של הסבא מכלם, כלי מחזיק ברכה, השלום. מה זה השלום? השלום הוא כשאתה עושה שלום בין הגוף לנשמה. מפעל חיים, שכל בן אדם ובן אדם ללכת לעשות שלום בין הגוף לנשמה. כמה קשה הדבר לשעבד את כל כוחות הגוף למען הנשמה. נמצאים בפרשת שקלים, יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה, כמו שנאמר, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, ונזכה לגאולה השלמה במהרה ביומנו אמן.